זה אני בן ארבע. הראש שלי פה הרבה יותר גדול מהיום, כמו שאתם רואים. בזמנו לא היה את האלומיניום שאותם, והשכנה הייתה מבשלת מאכלים וכל היום תבשילים, אני הייתי כל היום רעב. זה הבריכה, הבריכה שלנו בבניין, שבסופי שבוע היו פותחים אותה. זה הבניין. אתם זוכרים את הבניינים, המרפסות שמש? תמיד היו, תריס אחד תמיד היה שבור, לא היה צריך שעון מעורר, היה אפשר להתעורר מהשמש, ובסך הכל היה כיף. שנות ה-80, שנות ה-80 בעצם התחילה בסמוך לעלייה מברית המועצות, התחלנו לעלות לגובה 15-16 קומות, משם בין שנות ה-70 ל-1990, 18-24 קומות, בראשון, תל אביב, קצת בצפון. בעצם המגדל הראשון, המגדל הראשון שיוקרתי, שנבנה במדינת ישראל, היה מגדלי דוד המלך, צמוד לכיכר המדינה. ומשם בשנות 99-2000, קם הבניין שברחוב פינקס, שאקירוב הקים אותו, פעם ראשונה ראינו בריכה וחדר כושר וסטנדרטים של מסכי זכוכית, שלעולם לפני זה לא היו בארץ. כמובן שהאוכלוסייה שבזמנו קנתה את זה, זה הייתה העשירון העליון, אנשים של 50 פלוס שעזבו בתים פרטיים, ומשם התחילה במקביל לצמוח פארק צמרת, מספר יזמים שונים, אנחנו הקמנו ומקימים כ4 בניינים במתחם הזה, ושם כבר התחלנו לראות קצת שינוי באופי שיותר משפחות צעירות, זוגות, גרושים, רווקים, רווקות, וכמובן הבני 50 פלוס שהם עדיין קהל משמעותי במגדלים האלה. רציתי לשתף אתכם בשקף מאוד מעניין לכל מי שלא מכיר את הבניינים האלה באמת לעומק, קורה לנו הרבה, אני מניח, והרבה אזרחים, הרבה חברים שואלים אותי, שרואים את מגדלים בתל אביב שנבנים עם הסוכית והשיש, כמה עשירים יש בישראל ולמי בונים כל כך הרבה? אז אני רוצה לומר לכם שתסתכלו פה, זה שקף אמיתי משני מגדלים שאנחנו עושים, אחד צמוד לשני, ותראו כמה השתנה בעצם ב4-5 שנים האחרונות, כמה השתנתה האווירה וכמה השתנו המגדלים האלה בפנים. אז תראו, בשנת 2008, W שמאוכלס, תכננו אותו עם רק הצבע הצהוב, זה הדירות הקטנות, 3-4 חדרים, למטה, וכל הלמעלה יוקרה. זה בעצם הדרישה שהייתה, זה לא שיזם מתכנן מה שבא לו, יזם מתכנן לפי דרישת הציבור. שנת 2014 היום, בניין שהוא בשיווק, אותו בניין, כמובן משופר מבחינת הסטנדרט החיצוני, שימו לב בפנים. כל הדירות כמעט ברובם, 3-4 חדרים, 85% מהבניין הוא דירות קטנות. זו הדרישה היום, וזו הדרישה לא רק בשני הבניינים האלה, ברוב הבניינים בעיר. כמובן שאם אתה במאפשרת את זה ויש את הזכויות לעשות דירות קטנות, יש לפעמים שהבניין לא מאפשר את זה. אז תסתכלו איזה תהליך מדהים שקורה פה, שהמגדלים האלה בעצם הפכו להיות ממגדלי יוקרה לבניינים שכולנו רוצים לעבור לשם, דירות יותר פשוטות, כמובן כפוף למחיר שזה תל אביב, זה כמובן לא זו למישהו מחדרה, אבל הרבה יותר פשוט. העתיד שנבנה היום, ואנחנו בונים פרויקט, כי יש לנו את הכבוד לעשות אחד מהפרויקטים האלו, ויש במקביל מתחרה שעושה, הם הולכים להיות חוויה עוד יותר גדולה. הבניינים האלו הולכים להיות לא רק בנייני מגורים, הם הולכים לתת חוויה שאתה יורד למטה, יהיה גן ילדים, ובית ספר, וקניון, וקפה, ובילוי, והבניין לידך זה יכול להיות המשרד שלך, ובעצם סביבת מגורים שלמה בתוך העיר, עיר בתוך עיר, מה שקורה בעולם. אתן לכם, זה הדמיה והמחשה קצרה, ופארק באמצע, זה פרויקט אמיתי שכרגע נבנה בתל אביב, וכך זה נראה. אני רוצה להראות לכם איזה סרט קצר להמחשה, בשביל לתת לכם את האווירה של איך אנחנו רואים את זה, את העתיד הקרוב מאוד שכרגע נבנה, בשביל שתיכנסו לזה. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch that's bringing me out the dark. Finally I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare. Thank you.
כמה נתונים על העיר, בעצם לעשות פרויקטים כאלו, אי אפשר לעשות אותם על דונם באיזה פינת רחוב או שני דונם, צריך באמת חטיבות קרקע של 15-20 דונם, ואני רוצה לתת לכם כמה נתונים על העיר, על הקטר בעצם, שכל כך אנחנו מדברים הרבה על שיגעון הנדלן והמחירים, אז הכל בעצם מתחיל פה מהניו יורק של תל אביב, ניו יורק של ישראל בעצם זה תל אביב, שמפה מתחיל כל הסיפור, וכמה נתונים בעיניים מדהימים למי שלא מכיר אותם. כל העיר הגדולה הזאת שנראית אינסופית, שכאילו יש פה מיליוני תושבים ואינסוף דירות, פחות מ-200 אלף יחידות בנויות בכל העיר הגדולה הזאת. סך הכל אנחנו רואים אינסוף מנופים ואינסוף בנייה, זה ממש לא נכון. בתל אביב עצמה, שהיא הבעיה המרכזית של כל סיפור הנדלן בישראל, 3,000 יחידות בשנה, זה ממוצע, יש שנים שטיפה פחות, 3,000 יחידות ממוצע, אלה היחידות שמצליחות לצאת לבנייה בעיר תל אביב. דמיינו לכם מה היה קורה באופן מיידי אם היינו שמים בשוק 9,000 או 10,000 או 15,000 יחידות בתל אביב, שתכף אני אראה לכם כמה קל לעשות את זה, איך זה במכה אחת היה ממתן את הסיפור, וכל מה שאנחנו מדברים, היצע, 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 תראו כמה שהוא זמין ואיפה בעיניי תמונה הבעיה. אז תראו, זה תצלום אחד שהוא סך הכל צפון תל אביב, אתם מכירים את האזור הזה, רק בצפון תל אביב, ואני מראה לכם ואני מקפיד להראות לכם רק תוכניות שהמדינה היא היזם או העירייה, אני לא מתייחס ליזמים פרטיים, שבעצם המדינה והיזם היא זאת שיזמה את התוכנית ויש לה עניין להפשיר. אז יש פה קרקעות שמאושרות כבר ל-60 אלף יחידות, אני מזכיר לכם את המספר, 3,000 יחידות ו-200 אלף יחידות, זה אומר שאפשר להגדיל מחר בבוקר את ההיצע הקיים בתל אביב ב-30%, ואני מראה רק תצלום אחד אוויר. אם היה לי פה זמן והייתי יכול לראות את דרום תל אביב, מרכז תל אביב, תוכניות פרטיות, הייתי מראה לכם איך העיר הזאת אפשר להכפיל אותה ולשלש אותה מיידית, בלי סיפורים, מיידית. ומה זה היה עושה למחירי הנדלן? ומה היה קורה בפריפריות? זה לא הרבה יותר טוב מלבטל איזה מס או לעלות איזה מס? הרי באמת, זה הפתרון, זה מה שייתן לזוגות צעירים עכשיו דירה. אז הסיפור האמיתי בעיניי, שאנחנו כל הזמן אומר פה על הבמה, עצה, עצה, ובוא נטפל, ובוא נטפל, אני חייב להראות לכם בשקופית שתבינו על מה מדובר, מה זה הבירוקרטיה במדינת ישראל, אין תקדים לזה, ואני מבטיח לכם בשום מקום בעולם. תסתכלו איך נראה, איך אנחנו נראים מבחינת הבירוקרטיה שלנו, שרוב חוקי תכנון הבנייה מושתתים עוד משנת המנדט. וכך אנחנו נראים, ועדה מקומית זה עירייה, זה עובר לוועדה מחוזית, יש משרד תחבורה, משרד תשתיות, רשות זאת התעופה, רשות המים, משרד הבריאות, משרד ההגנה, משרד הביטחון, רשות העתיקות, מתן תוקף, אני רץ, כל דבר פה יכלתי לדבר רבע שעה איזה סיפור ובירוקרטיה וכמה שרים שונים ואיזה סיפור. הסיפור הזה ששלב א' לוקח למדינה, לא ליזם פרטי, בין 15 ל-20 שנה. שלב ב' אנחנו מפרסמים להתנגדויות לציבור, מי מתנגד בעצם? הגופים הירוקים, תושבים, שכנים, עורכי דין, בעלי מקצוע. שלב ג' חזרנו לעירייה, קיבלנו, אנחנו רגע לפני אישור. עוד פעם, תביא את כל מילוי התנאים החסרים בכל הוועדות השונות, בלי זה לא יהיה יותר בנייה, ולהוציא יותר היום בעיריית תל אביב, לוקח בין שנה לשנתיים להוציא יותר. הסיכום הדברים, שימו לב לדבר המדהים הזה. 25 שנה, חברים, דור שלם לוקח למדינת ישראל, דור שלם לוקח לנו מהרגע שאנחנו רוצים להפשיר איזה מתחם או לעשות איזה פעולה, עד אשר אפשר באמת לספק את הסחורה. בעיניי, זאת בדיוק הבעיה, ואני מאחל באמת הצלחה לכל ההנהגה החדשה שתצליח לטפל בדיוק בנקודה הזאת. מה קורה בעולם? בואו ניתן רגע איזה הצצה בשביל שנבין כמה האבסורד הוא ענק. תראו את הערים הגדולות בעולם, שינו יהוד בכל עיר. בערים המערביות בעולם, בין שנה לשנתיים שינוי יהוד. בנייה זה בנייה, תלוי בפרויקט, זה יכול לקחת 5 שנים, 4 שנים, זה תלוי בגודל הפרויקט, אבל שינוי יהוד, אם המדינה החליטה, העירייה הסכימה לשנות יהוד, בין שנה לשנתיים, זה כל הסיפור. וסיפור המגדלים ששואלים לפעמים, האם זה טרנד חולף, מה זה, זה משהו בישראל, אני רוצה לומר לכם שבניו יורק התחילו את זה, מה שהתחלנו בשנות ה-2000, בניו יורק זה מ-1930, בכל עיר היום, מה שאנחנו בונים 50 קומות, שנראה כבר מאוד מאוד גדול, הממוצע היום של מגדל חדש בערים הגדולות זה 100 קומות, יש מקומות כבר שהתחילו לתכנן 150 ו-200 קומות. נתון נוסף שתדעו, 50% מאוכלוסיית העולם היום גרה בתוך הערים הגדולות. בשנת 2040, 75% מאוכלוסיית העולם תעבור לערים הגדולות, וזה לא יהיה בבתים פרטיים. לאן זה הולך בעיניי הסיפור הזה של כל המגדלים? אני רואה את זה יותר, הרבה יותר ירוק, הייטק הולך להיכנס, הטכנולוגיה, המגדלים הולכים להיות הרבה יותר חכמים, הרבה יותר נתחבר לזה, גם מי שלא כל כך אוהב את המגדל המנקר, יהיו מרפסות בקומה 30, גינות, תתן לכם קצת אימג'ים, ככה אנחנו רואים את זה בעתיד. לסיכום, הנה הזמן נגמר לי, אז אני רוצה לומר לכם, לא קל להיות יזם במדינת ישראל,
אבל אנחנו בסך הכל גאים להיות חלק מאלה שמשנים את הרקיע בתל אביב. אנחנו עושים היום 20 פרויקטים, כ-2,000 יחידות, 100,000 מטר של משרדים ו-50,000 מטר של מסחר. תודה רבה לכולם על ההקשבה.